אוקיי. זה הגיוני, לא? לא, לא אני אומר, אתה לא חושב שזה הגיוני? עובדתית, עובדתית. בדברים שאני מכיר. אתה שכח, תראה, יש מישהו פעם היה רעב. שאל מה צריך לעשות? אמרו לו, אם אתה רעב, לך לאכול. כן. אחרי שהבנת שכשרעבים אוכלים, מאז לא שכחת את זה, נכון? כן. למרות שיש לזה עוד סיבה, כי גם הרבה פעמים תרגלת את זה. אבל אתה יודע, אתה לא שוכח את זה יותר. כן. אז אתה אומר, אתה מה שאתה אומר עכשיו למעשה, לקחת מה שאתה אומר, ולתרגל את זה. זה מה שאתה אומר. לא, אני לא אמרתי, אני אמרתי לתרגל את זה. לא, מה שאתה אמרת כרגע, אמרת שאם אני עושה את זה באינסטינקט. לא, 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 לתרגל את זה זה היה התוספת. אמרתי, אתה צריך להיות בטוח שזאת האמת. כדי להיות בטוח שזאת האמת, אם אני עושה את זה הרבה פעמים את הדבר הזה, לא. אז זה הופך להיות בטוח. איך זה הופך להיות בטוח? גם לא, מי החליט ש... לא, לא, אם אתה בטוח שזה האמת, אתה בטוח שזה האמת. אז אני לא רוצה להגיד, אני רוצה שאתה תגיד. גם אם לא עשית את זה אף פעם. אוקיי. אני אתן לך דוגמה. אם היה לך ברור במוח, כן. שהאמת היא ניטרלית. היה ברור לך. אוקיי. היה ברור לך שאם היא ניטרלית אין טוב ורע. אוקיי. היה ברור לך שאם רע לך, אז אם תצמד לאמת, לא יהיה לך לא טוב ולא רע. אם זה היה לך ברור, ובמילה כל פעם שלך רע, והיית אומר, וואלה, בא לי לצאת מהמשחק, היית הולך לאמת והיית רוצה. אני רוצה שזה יהפוך להיות לי ברור. אז כנראה שאחד הוא לא ברור. או שלא ברור לך או שלא ברור לך שיש אמת. או שלא ברור לך שיש אמת שהיא ניטרלית, או לא ברור לך שהאמת היא ניטרלית, או שלא ברור לך שבניטרליות אין טוב ורע. או שלא ברור לך שאתה יכול להגיע לשם, או שלא ברור לך שזה בשליטתך, יש יכול להיות הרבה דברים שלא ברור לך בדרך. ויש לי מה לעשות בנידון? כן, לבדוק את האמת. לנסות לברר מה האמת. כולם הבינו את השאלה שלו ואת התשובה? השאלה שלו הייתה, בהנחה שיש לי עצה שצריך לעשות משהו מסוים, איך אני זוכר לבצע אותה? תשובה, אתה צריך להיות בטוח שהיא נכונה. אם תהיה בטוח שהיא נכונה, אתה תיישם אותה, אם לא, אתה לא תיישם אותה. איך אני יודע שאני בטוח במה שאתה אומר? מה התשובה לזה שאני יודע שאני בטוח במשהו? הרי נניח שאני רואה... מה התשובה? איך אתה תדע שאתה בטוח? אתה לא תדע שאתה בטוח. נניח אתה אומר לגבי האוכל... כשאתה בטוח, אתה תיישם יותר. כן, אבל נניח באוכל, אני אוכל גם שאני לא רעב, נניח. מסיבות אחרות. אז אתה אומר, יש גם מצבים שבאש, אתה לא מזיז את היד ואתה נשרט. פחות. אז המילה בטוח, מה זאת אומרת? מה הכוונה בטוח? אין בטוח, כוונה באופן יחסי. אתה רוצה לתת דוגמה נגיד, לעצה? כן. תן דוגמה. נניח, אני יודע שאחת הבעיות שלי זה שאני... השכל שלי מתעתע בי, נניח. נניח אני עומד לפני משהו, השכל שלי אומר לי, זה מסוכן, אל תלך לשם. אוקיי. עכשיו אני, כשאני נזכר, אז אני אומר, תשמע, אולי זה לא נכון בכלל, אולי השכל שלך מבלבל לך את המוח, אולי לא נכון. ואז אני הולך לבדוק, כאילו אני נכנס, אני לא מאמין לשכל. מה שאתה אומר זה חצי, כבר חצי לא נכון, אבל נניח. בסדר. זה חצי לא נכון. כי מי שנכנס זה גם השכל, ומי שאמר לך תבדוק זה גם השכל, וכו' וכו'. מה שאני עושה בעיקרון, אני מטיל ספק בשכל, ואז אני הולך ואני מבצע את הפעולה, למרות ה... באופן יחסי, באופן יחסי. באופן יחסי. אז מה העצה שלו, מה העצה? העצה שמניח אני עומד מול, יש פה דלת, ואני מפחד לפתוח את הדלת, אז אני אומר, אני שומע את השכל שלי מספר לי כל מיני סיפורים, אני אומר, מי אמר שזה נכון, ואז אני פותח את הדלת ואני חסקור. ואתה רוצה אינסטינקטיבית שמה יקרה? שיגיד לי, לא, אולי השכל שלך עכשיו עובד עליך, אולי, כאילו שאתה בחלום ומישהו מנהל אותך ואומר... אתה רוצה שהמחשבה שאומרת, אולי השכל שלך עובד עליך, שהיא תבוא לך אוטומטית. נכון. כמו שאתה אומר, הנה קיר, נכון. אולי השכל שלך עובד עליך? נכון. אוקיי, אז קודם כל, בגדול, ככל שהמחשבה הזאת, יש שתי אפשרויות. או שאתה פשוט תאמין למחשבה הזאת, ותתרגל אותה המון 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 עד שאתה תתרגל אליה. תן לי דוגמה לתרגל אותה. נגיד, תחליט עכשיו אתה קם בבוקר, אתה אומר לצלך מה עכשיו, אני צריך בשעה הקרובה על 100 דברים בצורה מוגדרת. כן. בנייר. לא, זה מסייק אותי, כי אני שואל את עצמי, ואני קמתי בבוקר עכשיו, איך אני זוכר להגיד לעצמי את זה. לא משנה, זה כאילו על אותו משקל. אתה מבין. לא, אז אין איזה פתרון. אתה יכול להגיד איך אני זוכר את מה שדיברת איתי. אבל זה מה שאני מחפש בעצם. אני מחפש כאילו פתרון למשהו שהוא בעייתי, זה לא... שזה אני שואל אותך. תקשיב. אתה נגיד מחליט, אתה אומר, אני עכשיו צריך היום לקחת 100 דברים. כן. 100. ולרשום על נייר 100 דברים שאני חושב שהם נכונים, ולשבת לשאול את עצמי מי אמר שהם נכונים, ולחשוב על כל אחד כמה דקות. 100.
ולא אכפת לך מה יצא, גם תשתגע, לא, לא יודע מה יקרה, מה יקרה יקרה. עכשיו, אם אתה עושה את זה, אם אתה עושה את זה, אז המוח קודם כל יתרגל לפעולה, כי זו פעולה שאתה אפילו לא רגיל לעשות אותה כנראה. לפני אם זה טוב, אם זה רע, אם זה כדאי, אם זה לא כדאי, אתה אפילו לא רגיל לבצע את הפעולה בכלל. נכון. יש בן אדם שאומר, אני רגיל לבצע את הפעולה, אבל אני מפחד ממנה. יש מישהו שאומר, אני רגיל לבצע אותה, אבל אין לי כוח, אני לא זוכר. יש אחד שאומר, אני אפילו לא רגיל לבצע. קודם כל בוא תתרגל. עכשיו שים לב, שימו לב שאני לא אמרתי לו, תטיל ספק במאה דברים. כי זה סתם, הוא יכול להגיד, תטיל ספק. אמרתי לו, תכתוב בנייר, נייר. אני מאמין שככה וככה וככה וככה. אני חושב שככה וככה, אני בטוח שככה וככה. מאה דברים. עכשיו תטיל ספק, מי אמר שזה ככה? שזה ממש יהיה מאה ושזה יהיה כתוב בנייר, לא שזה במילים. כן, אז יש תשובה אחת, התשובה היא אחת לכל השאלות האלה, מי אמר שזה ככה, יש כזה תשובה אחת. כן. אבל עדיין אני לא זוכר את זה. עשית את זה? לקחת 100 פעם, תרגלת? תרגלתי דברים אחרים ותמיד שכחתי בסוף לתרגל את זה. גם את זה תרגלתי, גם את הנושא הזה תרגלתי. תקשיב. אוקיי. בוא נניח שאתה קם במיטה בבוקר ואתה רוצה להתרגל כשאתה קם במיטה לעשות פעולה ללכת למטבח לשתות כוס מים. כן. נניח. ואתה לא רגיל לזה. אז אני אומר לך טריק. לך עכשיו למיטה, לך למיטה, תשכב, תישן, תקום, לך לזה, לברז, תשתה כוס מים. תחזור למיטה בבקשה, תעשה את זה עוד פעם, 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 ככה 100 פעמים. רוב ככל הסיכויים שמחר שתקום בבוקר אתה תעשה את זה לבד. רוב ככל הסיכויים. התשובה היא תשובה יחסית, אתה לא... כי זה לא בטוח שאני... לא, זו תשובה של כרגע, אני נותן לך פה כמה תשובות, זה היבט מסוים. קודם כל, בכלל תתרגל לביצוע פעולה. זה דבר ראשון, כי אם אתה לא רגיל לביצוע, זה כמו נגיד באמנות לחימה. אם אתה לא תתרגל, אם אתה לא תבצע את התרגיל היבש, איך תתרגל אותו בזמן אמת, נכון? אז רואים לך, תדמיין שזה הבן אדם, תן לסק אגרוף 100 מכות, 100 אגרופים. למה? כדי שבמוח שלך, שאחר כך במקום סק אגרוף יבוא בן אדם, תדע לתת את האגרוף יותר מהר, נכון? כן. אם תגיד, לא, הבנתי שצריך לתת אגרוף, אבל הגוף לא רגיל לתנועה, נכון? נכון. אז קודם כל בוא תתרגל לתנועה, קח את הסק אגרוף, תן לו 100 מכות, בסדר? כן. יפה, עכשיו, שלב נוסף. בוא תבדוק איזה דברים גורמים לך לא לרצות לעשות את זה. את השלב הראשון הבנת? כן. מה היה השלב הראשון? לעשות תרגול, להפוך את זה להרגל. פרקטית? פרקטית, לקום, לשכב במיטה, לקום 100 פעם ולשתות את המים. לא, לא, בנושא שלך פרקטית, בנושא שלך. בנושא שלי אני לא חושב שזה יעבוד, אני חושב שהדבר הזה יעבוד. מה זה יעבוד? אני לא חושב שזה יעבוד, מה שאתה אומר. אני אמרתי שזה יעבוד, אמרתי קודם כל איך, איך לתרגל את הגוף, את המוח לעשות את זה. להתאמן על זה כמו שאתה מתאמן באומניות כחימה, נניח אתה מטיל ספק בשכל, או... קודם כל לתרגל את זה. לתרגל את זה. איך לתרגל את זה בפועל? בפועל, לרשום על נייר את כל הדברים שאני בטוח בהם. לא אמרתי את כל הדברים, כל הדברים זה לא יעבוד לך. חלק מהדברים. גם לא אמרתי חלק מהדברים. גם לא אמרתי חלק, לא אמרתי משהו לך בראש. מה אמרת? מי שלא הולך ליישם, אומר, אני ארשום את כל הדברים. חלק מהדברים, הרבה דברים. דבר אחד. 100, לא אחד. 100. 100. אם תגיד כל הדברים, אתה לא תרשום כלום. אם תגיד חלק מהדברים, אתה גם לא תרשום כלום. תגיד, רשמתי כבר. שבנתי. אם תגיד 100. 100. יש, אני מניח, יותר מ-100 דברים שאתה מאמין בהם, נכון? כנראה. לא חסר. 100. אוקיי? מה אתה עושה? הולך, רושם את זה על נייר, ובודק אם אני בטוח בכל דבר. מה זה ייתן לך? ולמה לרשום על נייר? למה לא בלי נייר? כי זה... גם לחוות את זה, זה כאילו לא רק... לא תיאוריה, לא פילוסופיה, לא... כן, אני מאמין שזה ככה, ולא בטוח שזה ככה. לא, לא, לרשום, אני חושב שככה וככה, וזה לא בטוח כי. לרשום, וזה לא בטוח כי ככה וככה, לרשום. כן. אוקיי, מה זה ייתן לך? זה ייתן לי... קודם כל. יש סיכוי שזה ייתן לי שזה אפילו את האינסטינקט? לא, קודם כל, קודם כל זה ייתן לך להיות מתורגל בפעולה. מיומן בפעולה, כן. יכול להיות שאתה לא תבצע אותה בזמן אמת, אבל לפחות אתה תתרגל את הפעולה. נכון. נכון, יפה. נגיד שאתה תתרגל באמנות לחימה, ואז יגידו לך בוא תלחם עם אלוף העולם, אתה גם לא תעלה לזירה. נכון. עדיין, אבל לפחות אתה... למרות שהוא תרגל. נכון. למרות שהוא תרגל. אז מה זה אומר? אבל למה אתה לא תעלה לזירה? כי אתה מפחד ממנו. נכון. ואם יגידו לך, אתה לא צריך לפחד ממנו, הוא חולה, הוא פצוע. נכון.
אז תגיד, אוקיי, אז עכשיו אני יכול לעלות, לפחות יש לי את התרגול, אבל אם גם את התרגול אין לך, אז זה לא יעזור לך שאתה שהוא חולה. נכון, אז שלב ראשון זה התרגול. קודם כל, שהמוח שלך יתרגל, יהיה מתורגל בלהטיל ספק. עכשיו, אנחנו מקווים שאני מדבר... רגע, זה הבנת? הבנתי. 100 דברים לרשום, לבדוק אם אתה בטוח, ליצור מיומנות בתהליך, ועדיין זה לא מבטיח לך שברגע האמת... לא מבטיח לך כלום. זה הדבר הכי שמבטיח לך, שאתה מתורגל יותר 100 פעמים, ואז המוח יותר רגיל לעשות את זה. שלב שני, צריך לבדוק למה אתה לא אוהב לעשות את זה. איזה דברים מפחידים אותך בלעשות את התהליך. אם לדוגמה נגיד, כל פעם שאתה מטיל ספק, אתה מפחד להשתגע, נניח. אוקיי. או אתה מפחד שאם אתה תטיל ספק יותר מדי, אתה לא תהיה מרוכז בעבודה. סתם משהו. יכול להיות שזה מה שמונע ממך להטיל ספק. נכון. הפחד, לדוגמה. הפחד באופן כללי, גם שאני מיומן, כמו שדיברת על אמנות לפעמים, הפחד מונע ממני לממש את המיומנות. נכון. נכון, אבל בלי מיומנות, אבל בלי מיומנות לא, זה לא משנה, פחד אין פחד, אתה לא יודע לעשות את הפעולה, נכון? כן, וגם בלי פחד אתה לא צריך את המיומנות, אז השאלה אם... לא, זה לא נכון. למה? אם אתה לא מפחד, אז בשביל מה צריך מיומנות? לא, אם אתה לא מפחד באופן מוחלט, לא באופן מוחלט, באופן יחסי, אם לא היית מפחד להשתגע נגיד, ולא לך מיומנות להטיל ספק, אתה עדיין... תשמע, אם אחד לא, אין לו מיומנויות לחימה, והוא לא למד בחיים שלו ואין לו פחד, הוא ילך, הוא יעשה משהו. לא, אבל הוא גם יפסיד. יכול להיות שיפסיד, אבל... רוב הסיפורים. בסדר, אבל הוא ילך לשם. הוא ישר יזיז טעד, הוא יקבל להתכווץ לאשריר וזהו. הוא ילך... לא, ישר יתכווץ לאשריר, הוא אפילו לא יודע לבצע את הפעולה בכלל. נכון, נכון. הוא לא יודע ללכת. כן, אז כל התורות מביאות אותך עד לרגע הפחד, ברגע הפחד... אני לא יודע איזה תורות, אנחנו מדברים עליך עכשיו, מה אכפת לי מהתורות? עליי, נכון. אני לא מכיר את התורות, הלאה. אני מכיר. עכשיו, מה מונע ממך להטיל לספק? כי ברגע שעולה הפחד נניח, אז כל ה... איזה פחד יש? יש לך פחד מלהטיל ספק? לא, אין לי פחד להטיל ספק. אני... להטיל ספק עושה לך כיף? רגע, בוא תעצור, תעצור. קודם כל, בוא נתרגל, קודם כל תרגל את הפעולה שתהיה מתורגל. אוקיי. עכשיו בוא תראה, פעולה יכולה להיות שני דברים. כן. או שהיא עושה לך כיף, או שהיא עושה לך לא כיף, או גם וגם. בסדר? כן. אני מניח שאם הפעולה תעשה לך כיף, כנראה שאתה תתאהב בה ותעשה אותה יותר לבד, בלי קשר לכלום. נכון. נכון? אם תאכל לוגה הרבה פעמים, יהיה לך מאוד כיף, אתה לבד תקום, תאכל לוגה. לעומת זאת, אם זה פעולה, נגיד, להרים משקולת וזה, וזה כואב לך, נגיד, אז אתה יכול להרים את המשקולת, אבל אתה לא תרים אותה, כי זה כואב לך. אתה תעדיף לא להרים אותה. עכשיו, השאלה היא, כשאתה תתרגל 100 פעמים להטיל ספק, האם המוח שלך יחווה את זה כדבר, וואלה, איזה כיף זה, מתי ההזדמנות הבאה שאני יכול לעשות את זה, או המוח שלך יגיד, וואלה, איזה כיף, או זה, איך אפשר לא לעשות את זה? אתה רוצה תשובה? אתה צריך תשובה, כן, מה השאלה? התשובה הוא יחשוב, וואלה איזה כיף, אני רוצה עוד פעם שקורא את זה. באמת? כן. אוקיי, אחלה. זאת אומרת, ברמה כזאת שאפילו... הגעת למקום הנכון. זאת אומרת, ברמה כזאת שאפילו כשאתה ישן ואתה חולה בחלום בלילה... אני לא יכול לענות לך, אני לא... אני מקצין, חכה. בסדר, אז טוב. כמו שאתה יכול לדמיין את הבחורה, אתה יכול לדמיין את להטיל ספק, זה עושה לך גם כיף, נכון? אמת או לא אמת? אמת. אם כל כך כיף לך, אז אתה צריך גם בלילה שאתה חולם חלום, לדמיין, הנה אומרים משהו, בוא נטיל ספק, בוא נטיל ספק, תראה איזה כיף זה. אני יכול לענות לך מה שאתה רוצה, בלילה. לא, מה האמת? אני לא יודע בלילה. לא בלילה, באופן יחסי, אתה מבין למה אני קורא? באופן יחסי זה נכון. אוקיי, עכשיו, אתה נהנה להטיל ספק? זאת באמת האמת, כיום? אני נהנה לבחון את היכולת שלי לזכור להטיל ספק. ולהטיל ספק? ספק, זה נחמד, תרגול שכלי, אבל עכשיו זה כבר התרגול הכתוב. אבל אתה רוצה להטיל ספק, אתה רוצה לזכור מה צריך לעשות או אתה רוצה לעשות את זה? הטלת ספק עצמה. רגע, מה אתה רוצה בסוף? לעשות את מה שאתה צריך או רק לזכור מה צריך? לזכור להטיל ספק. גם בלי להטיל את הספק? אה? גם בלי להטיל את הספק. זה מספיק, זה גומר את הדבר, כן. אז תספק, הבנתי. אתה אומר, אני רוצה לזכור בלי לבצע. ברגע שאני זוכר את זה, זה גומר. נניח, יש איזה דבר מסוים, ואם אני אטיל ספק, כנראה שגם ההפך הוא הנכון וכולי, השתחררתי. עכשיו, מכיוון שתרגלתי כל כך את המיומנות הזאת, אני לא צריך להיכנס לשדה הקרב, מספיק לי לזכור את זה, מה זה כבר נקבע? השאלה איך אני זוכר את זה? לא, קודם כל מה שאתה אומר עד הסוף, קודם כל זה לא נכון עד הסוף. קודם כל זה לא נכון עד הסוף, כי רק אם אתה כבר הטלת ספק, רק אז אתה יכול לזכור שאם תטיל ספק תיפטר הבעיה. נכון, זה בתנאי שאתה מתרגל את זה, וזה גם לא נכון, כי זה לא בטוח שלך. אוקיי, איזה אינטרס יש לך להטיל ספק? האינטרס שלי להטיל ספק זה ש... אם אני עומד מול... אתה פועל בצורה אינסטינקטיבית, נכון?
כולם, כמו כולם, נכון? אם אתה אומר שכולם, אז כנראה שגם אני... לפי מה אנשים פועלים? לפי אינסטינקטים. אוקיי. מה זה אינסטינקטים? רצונות יותר מחויבים. ככל שאתה יותר בטוח במשהו, מה אתה יותר רוצה לאכול או לנשום? לנשום. זה אינסטינקט, נכון? מה אתה יותר רוצה, לאכול משהו או לאכול משהו טעים? לאכול, יותר מחויב מהטעים, נכון? השאלה היא, מה כשיש לך איזה מצב, כאילו, להטיל ספק, כמה אתה בטוח שאתה רוצה להטיל ספק? כמה אני בטוח? איזה תשובה אני צריך? מה אתה רוצה שיהיה בדיוק? מה אתה רוצה שיהיה? אני רוצה שנניח, אני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה שיש, שנניח אני נמצא בחלום בלהות עכשיו, אז יש מצב שמישהו בא ודופק לך לכתב ואומר לך, הלו, זה רק חלום, אני רוצה לעשות את זה לבד. ולמה שלא נעשה הפוך אולי? למה שלא נלך אחורה? למה שאגיד, אני רוצה שלא יהיה לי חלום בלהות וזהו? לפי מה שאני... מה אמור להיות יותר מחויב אצלך? שיהיה יותר... מה אתה רוצה יותר? אתה רוצה יותר חלומות בלהות, או יותר לא חלומות בלהות? מה אתה רוצה יותר? האמת שאני חושב על זה עכשיו, אז אותו דבר, לזכור את זה, או להיפטר מהחלום. להיפטר מהחלום לא נראה לי שיש מצב כזה. תקשיב, יש להטיל ספק בשכל ויש להאמין לשכל, בסדר? אוקיי. מה אתה רוצה יותר? להאמין לשכל? להטיל ספק בשכל. יפה, עכשיו... אז צריך לעשות הפוך. כי אם אתה אומר, אני רוצה שאם יש לי חלום בלהות אז, אז כבר אתה כבר איבדת, אתה כבר לא בכיוון הנכון. צריך להיות להתחיל הפוך. קודם כל להתחיל ספק, מדי פעם נלך לחלום חלום בלהות. צריך להיות הפוך. מה זאת אומרת? אתה אמרת... אני להתחיל ספק כאילו לפני שיש לי חלום בלהות? קודם כל להתחיל ספק. מה, תן לי דוגמה להתחיל ספק? אני אתן לך דוגמה. נגיד יש מישהו נגיד ישן, יש לו חלום בלהות. אומר לו קום קום זה חלום בלהות. אבל אמרת שהוא... אני הבנתי, שנייה. נגיד שמישהו ישן והוא חולם חלום בלהות, אמרו לו קום קום, חלום בלהות, נכון? תתעורר. היה סיפור הפוך, על אחד שהוא ישב, היה ער, אמרו לו לך תישן, לך תישן, תחלום איזה חלום. עכשיו, כמו מי אתה רוצה להיות? כמו הוא שאמרו לו לך תישן, או כמו הוא שאמרו לו קום? כמו הוא שאמרו לו קום. כמו הוא שאמרו לו קום? אז אתה רוצה להיות יותר בנפרדות? יותר באמונה? כן. אמרת לפני שנייה הפוך. לא, אמרתי שאני רוצה לחלום חלום. אני רוצה שיהיה לי אפשרות תוך כדי החלום, להתעורר ממנו. תראה. מה שייך להתעורר מחלום לפני שאני חולם חלום בכלל? על מה אני אתאמן? יש לך אפשרות להתעורר ממנו, אבל אתה רוצה שזה אינסטינקטיבית. זה הקטע. להתעורר ממנו תמיד יש לך אפשרות. נכון, אינסטינקטיבית. אם ירביצו לך מספיק חזק, אתה לא תהיה לך ברירה, ואתה בסוף תחפש פתרון, ואתה תטיל ספק. נכון. אתה רוצה שזה יהיה יותר מהר, נכון? שזה יותר מהר, נכון. או במילים אחרות, אתה רוצה שזה יותר מחויב, נכון? שזה בשליטתך. שזה יותר מחויב. איך זה בשליטתך? אבל אתה רוצה ש... זה בשליטתך, אבל אתה צריך שזה יהיה לך במודע. שבאיזשהו מקום זה לא יהיה לי למודע, כן. אם זה לא יהיה לי למודע, אין מצב שאני אהיה את עצמי. אתה רוצה שזה יהיה אינסטינקטיבית. בא חלום בלהות, אוטומטית קופץ לך, תתעורר. אני לא מבין איך, אתה אומר לי אינסטינקטיבית ואתה אומר לי במודע. אינסטינקטיבית ובמודע זה אותו דבר מבחינתך? כן, שאוטומטית זה יעלה לך למודע. אוטומטית, אז זה לא מה... אתה דוחפים אותך לאש, בורח היד. אוקיי. בא לך חלום בלהות, תטיל ספק. אוטומטית. תיזכר זה חלום. כמו שנגעתי באש. שמבחינתך, כמו שאתה יודע אינסטינקטיבית להעיף את עד מהאש, אתה יודע אינסטינקטיבית שיש לך חלום בלהות, להטיל ספק. נכון. יפה. עכשיו, זאת אומרת שבעצם אתה רוצה שהתכונה של להטיל ספק תהיה יותר מחויבת אצלך, נכון? נכון. שתהיה יותר מחויבת, כי אתה לא רוצה שמדי פעם להטיל ספק, אתה לא רוצה שתאורטי תוכל להטיל ספק, אתה רוצה אוטומטית להטיל ספק. נכון. זאת אומרת שאתה רוצה שהתכונה של הטלת הספק תהיה יותר מחויבת מאשר החלום. נכון? כן. לא יודע אם זה נכון, גם נכון. מה שאתה צריך לעשות בפועל, תראה, אני פשוט בדקתי לגבי עצמי, אוקיי? בעיקרון, יש ידיעות שאתה יודע אותן בלי שאתה צריך לחשוב עליהן. מה לדוגמה זה שאתה קיים. אף אחד לא צריך להזכיר לך, תקשיב, אתה קיים. נכון? אוקיי. Okay. אמת? Okay. למה אף אחד לא צריך להזכיר לך, תקשיב, אתה קיים? נגיד יש לך גוף, אף אחד לא צריך להזכיר לך, יש לך גוף. Okay. נכון? זה שאתה קיים, יש לך גוף, אף אחד לא צריך להזכיר, נכון? Okay. יפה. עכשיו השאלה היא, למה לא צריך להזכיר לך את זה? הידיעה של הקיום שלך היא קודמת לידיעות החיצוניות. אוקיי. אמת? כן. יפה, מה שבעצם צריך לעשות זה את הידיעה
של הערנות שמחוץ לחלום, היא צריכה להיות קודמת לידיעה של החלום. נכון. אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? כמו שיש איזו תוכנת רקע במחשב שרצה כל הזמן ועושה דברים לפני לפני שזה עלה לך למודע בכלל, אז צריך להריץ את ההטלה ספק הזה לפני שבכלל... אבל אני נתתי דוגמה, נגיד לדוגמה זה שאתה יודע שאתה קיים, זה ידיעה, זה ידיעה שהיא יותר מחויבת אצלך מאשר זה שיש לך גוף. נכון? כן. מה הסיכוי יותר גדול שישכח, שיש לך יד או שאתה קיים? שיש לך יד, נכון? כן. מה הסיכוי יותר גדול שישכח, שיש לך יד או שיש לך חולצה? מה הסיכוי יותר גדול שישכח, שיש לך חולצה או שהיא בצבע כחול? מחויבים, נכון? עכשיו, מה שצריך לעשות זה לקחת את הידיעה של הטלת ספק ולהפוך אותה לאותו מחויבת מהידיעה של החלום. זאת אומרת, זה כאילו המלצות תיעדוף. המנגנון של החלומות, שאתה חולם דרכו את החלומות, את החלומות פחד, הוא צריך להיות, בפרוסס הזה, התהליך הזה, הוא צריך להיות חיצוני לתהליך של הטלת ספק. או במילים אחרות. הטלת ספק צריכה להיות חיצונית ל... לא. לחלום. לא, פנימית. בוא אני אנסח לך את זה אחרת. אתה צריך לעשות אחרת, אתה צריך להיצמד לאמת ולהתחיל הכל משם. כאילו זה לא, אוקיי, אני עושה מה בא לי בראש, אם תהיה איזה בעיה, אני אנסה להיזכר מה האמת. צריך לעשות הפוך. קודם כל מתחיל מה האמת. ואתה צריך להיות בטוח באמת הזאת, אני אומר לך את האמת כפי שהיא, בסדר? אוקיי. אני הולך עכשיו לאיזה משהו מוחלט, אתה צריך להיות בטוח באמת הזאת יותר ממה שאתה בטוח בזה שאתה קיים. אוקיי. עכשיו, אם אתה תהיה בטוח באמת הזאת, יותר ממה שאתה בטוח בזה שאתה קיים, ממילא, כל מה שאתה יודע יהיה חיצוני לאמת הזאת. ואז ממילא, השכבה של החלום, היא תהיה חיצונית לשכבה של האמת. ואז אתה תמיד תחזור לאמת. אתה כאילו, מה אתה אומר דוגמה, בעצם? אתה יכול לתת דוגמה איך זה מתבצע? אני אסביר לך. תחילה לוגית. חכה, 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 שנייה, שנייה. רבי נחמן אומר ככה, בן אדם שהוא ירא שמיים, כשהוא מתעורר בבוקר, הוא צריך מיד להיזכר שיש עולם הבא. אוקיי? אבל איך אתה יכול להיזכר שיש עולם הבא? נכון. עכשיו, מה האמת? איך תיזכר שיש עולם הבא? אתה צריך להיזכר שאתה צריך להיזכר. אז עובד הפוך. אתה קודם כל צריך להיות בעולם הבא. ובעולם הבא לפעמים ללכת לישון, אתה מבין? השאלה מה מחויב אצלך יותר? יש בן אדם שאומר... מה ההבדל אם אתה בעולם הבא הולך לישון, או בעולם הזה אתה מתעורר? מה ההבדל? מה ההבדל אם המלך התחפש לעבד, או העבד התחפש למלך? כן. נו, זה אין הבדל? מה ההבדל? אם הוא יודע שהוא התחפש, אז נפתרה הבעיה, אבל אם הוא... מה אתה מעדיף להיות מלך שהתחפש לעבד, או העבד שהתחפש למלך? אז אתה כרגע העבד שהתחפש למלך, ואתה אומר, אני רוצה מדי פעם לשים עלי את הבגדים של המלך, להאמין שאני מלך ולשכוח שאני עבד. צריך לעשות הפוך. הבנתי, אתה מציע לי משהו לעשות, אז אני שואל ככה, אני זוכר לעשות את זה. אני אסביר לך. נגיד שיש לך חלום בלהות, במטאפורה, שאומר לך, את הולך להפסיד את כל מה שיש לך, שיש סוג של חלום בלהות, נכון? נניח. כן. בסדר, דוגמה טובה? כן. חלום בלהות אומר, תקשיב, אתה הולך להפסיד את כל מה שיש לך, זה חלום בלהות. עכשיו, מה אתה יודע, איזה מחשבה יותר חזקה? אני הולך, מה אתה בטוח יותר? שאתה אולי הולך להפסיד את כל מה שיש לך, או שאתה קיים, נגיד? שאני קיים. שאתה קיים. עכשיו, מה אתה בטוח יותר? עכשיו, אתה אומר, אני רוצה שהמחשבה שאומרת, אולי זה לא משנה שאני אפסיד את כל מה שיש לי, ומי אמר בכלל שיש לי, מי אמר שאני פה, מי אמר שזה ככה, שהייתי יותר דומיננטית במחשבה שלי יפה, בדיוק. מה שצריך לעשות, זה להעמיק, ללכת לתוך המוחלט, לתוך האמת המוחלטת, ולנסות להתחבר לאמת המוחלטת, לא רק... כשהמוח שאומר לך, אולי אתה הולך להפסיד את כל מה שיש לך, אז להגיד, רגע, רגע, מה עושים? טוב, מי אמר שזה משנה? צריך להיות הפוך. אתה קודם כל צריך לדעת שזה לא משנה, או לדעת שאתה לא יודע כלום, לא משנה איך נקרא לזה עכשיו, ומתוך זה, לדעת שאתה רוצה שיהיה לך, ואתה לא רוצה שיהיה לך וכו' וכו', ואז כשהמוח שלך יגיד לך, תקשיב, אתה אולי תפסיד את מה שיש לך, אתה כבר נמצא בתוך הפרספקטיבה, כאילו המקיף, אתה כבר בתוך מקיף, של השכל הגדול יותר. כן, אז אתה מה שאתה אומר, מה שאני מבין, שלמעשה אתה קודם כל צריך לדעת את זה. לפחות פעם אחת אתה צריך לדעת את זה. ואחרי זה... הבנת אותי נכון, למרות שאמרתי את זה אחרת. אמרתי, צריך שזה יהיה יותר מחויב אצלך מהידיעה
שאתה רוצה להיפטר ממנה. ובשביל זה צריך לדעת את זה לפחות פעם אחת, כאילו כמו להכניס את היד לאש. משהו כזה. באופן יחסי, אם אתה תהיה בטוח שזה לא משנה, אז גם כשאתה תבוא לך משנה, אתה יותר בטוח שזה לא משנה מאשר המשנה. אתה צריך שגם כשאתה, תראה, כשהמוח שלך אומר לך, איזה כיף, אתה הולך להיות מיליונר, נגיד, אתה כבר אז אתה צריך להיות בטוח שזה לא משנה. אתה מבין? ואז גם כשהוא יגיד לך, תקשיב, אתה הולך להפסיד הכל, אז אתה כבר בלא משנה. אבל אם כשהוא אומר לך, איזה כיף, אתה הולך להיות מיליונר, אתה שכחת, אתה לא משנה, מה אתה עושה? שהוא יגיד לך, אתה הולך להפסיד הכל, עכשיו אתה צריך להיזכר איך קוראים לך. כן, אבל זה עדיין לא מחייב את זה, שברגע שאתה הבנת את זה, פעם פעם אחת, שמה? שהבנת את זה, פחות פעם אחת. אמרת שזה לא מחייב? לא מחייב, שבזמן, אפילו שהבנת את זה, שאתה קיים נניח, זה... מה האמת? שאתה גם צודק וגם לא צודק. ברמה הלוגית, הוא צודק. למה הוא צודק? כי שום דבר לא מחויב, גם אם תבין משהו, אתה יכול לשכוח אותו. נכון? נכון. אבל מדובר פה על משהו שהוא יותר מלהבין משהו. זו הבנה שהיא יותר עמוקה מזה שאתה קיים. כמו שמבחינתך אין סיכוי שבטעות תשכח שאתה קיים, למרות שטכנית יכול להיות כזה דבר, אבל כל שמבחינתך אין אפשרות שתשכח שאתה קיים, כי אתה לא יכול, אולי אני אשכח שאני קיים, איך אפשר? בלי זה אין מה לדבר בכלל, נכון? לא יכול להיות שאתה תחשוב על משהו ולא תחשוב שאתה קיים, נכון? נכון? לא מתעסק בזה. ברמה הלוגית, יכול להיות שהתחושה שאתה קיים תיעלם לך פתאום, כאילו, ותישאר תחושה אחרת? זה שאתה קיים בתחושה בסיסית, בלי הקיים אין מה להתקדם. אוקיי. אין, אני מפחד, אני רוצה, אני לא רוצה, אני אוהב, בלי אני אין מה להתקדם, נכון? יודעים לך שיש תחושה שהיא יותר עמוקה... יש תחושה שהיא יותר עמוקה מהתחושה של אני קיים. עכשיו, ברבי נחמן הוא מסביר את זה, הוא אומר, יש שכל שבא לאדם אחרי הקדמות, והשכל הזה נקרא חור וקדם. מה זה נקרא שכל שבא אחרי הקדמות? אתה צריך להתאמץ עד שאתה מבין משהו. אבל הוא אומר, יש מצב ששלב את הלב עולה מאליה תמיד. אתה רוצה שזה מעצמו יקרה. אוקיי. נכון, זה מה שאתה רוצה. אוקיי. יפה, אז הוא אומר, יש מצב שנקרא שלהב את הלב עולה מאליה תמיד. שכאילו שזה מעצמו דולק. אתה לא צריך להדליק את הנר כל פעם, הוא דולק מעצמו. אוקיי. ואיך להגיע לזה? על ידי שאתה אומר, נצמד לאמת וכו' וכו' וכו'. עכשיו תקשיב, יש בן אדם שחולם חלום בלהות, ומנסה להתעורר. ויש בנם שמלכתחילה, הוא אף פעם לא חולם חלום בלהות. הוא לפעמים הוזה בהקיץ חלום בלהות. כן. אתה צריך לוודא שאתה תהיה במצב... מה זה שהוא הוזה בהקיץ או שהוא חולם מזה? כי אם הוא הוזה בהקיץ, הוא יודע שהוא ער. הוא כאילו, מה אתה יותר? יותר ער ואתה מדמיין את הדבר, או אתה יותר ישן ואתה מנסה להתעורר? מבחינת יותר או פחות, אתה סודק במה שאתה אומר. ברגע שאתה... השאלה איפה אתה יותר, השאלה איפה אתה יותר. יותר, שאתה חולם חלום זה יותר, שאתה זה פחות. אני אשאל לך שאלה, מה אתה יותר בטוח? בוא נגיד נלך על, אם תאבד את כל מה שיש לך, אתה יותר בטוח שזה טוב, אתה יותר בטוח שזה רע, או אתה יותר בטוח שזה לא משנה? יותר בטוח שזה... יפה. אז אתה מנסה להתעורר. אם אתה יותר תהיה בטוח שזה לא משנה, ואתה תמיד תוודא שזה לא משנה, ואתה כאילו תמיד... אם אתה תהיה יותר בטוח בזה, בוא נגיד, אם אתה תהיה בטוח בזה, אבל אתה אומר לי פה משהו פרדוקסלי, אתה אומר, אם תהיה יותר בטוח מזה, זה מילה השלם את האש הזה, מה שאתה אמרת, היא דולקת. אבל אם לא תהיה בטוח מזה, אז אתה בבעיה באמת. אז אתה אומר לי, תשמע, תדליק את השלמת הזאת, תהיה לי את שהיא דלוקה, ואז ממילה אין לך כבר בעיות, אבל אני שואל לך איך מדליקים אותה. אז אתה אומר לי, אם אתה עושה פעולה, זה אמת. לא, אני לא אמרתי לך עדיין איך להדליק אותה. עכשיו, איך להדליק את השלמת? אבל אני אצמד לאמת. יפה, תצמד לאמת. אתה רוצה שאני אגיד לך מה הוא כתב? הוא כתב כמה דברים, הוא כתב לקדם, אה? אני אגיד לך מה הוא כתב, בוא נראה מה כתוב, בספר. מה הוא כתב? מה הוא כתוב? מעניין אם הוא כתב. כתב, כתב. ו... כתב בבהירות או כתב? זה לאדם לא יש, אתה רואה את האחור הקדם, אתה מדבר על... בחלק א' בתורה כף א', כתוב ככה. כתוב כזה דבר. כתיב אחור וקדם צרטני. יש שכל שאדם משיג אותו על ידי הקדמות רבות, יש משהו שאתה מבין אותו אחרי שלמדת הרבה דברים, והשכל הזה נקרא אחור, אבל יש שכל שבא לאדם בלי הקדמה, אלא על ידי שפע אלוהי, וזה נקרא קדם, והתלהבות הלב נועד וכו' וכו' כזה. הוא אומר, נמצא על ידי שפע אלוהי, שהשכל נשפע לאדם במהירות, שאין צריך להשתמש בשום הקדמה, על ידי זאת המהירות שלבת הלב עולה מאליה תמיד. אתה רוצה שיהיה משהו שמעצמו, זה כמו כאילו אני מגיד, אין בעיה. אתה לא צריך, כמו שהמציאות לא צריכה להתאמץ להיות קיימת, נכון?
הוא גם אמר, הוא אמר שמדובר פה על שפע, כביכול שפע אלוהי. כן. שפע אלוהי זה מה שאתה יכול להסביר אותו, אתה יכול להסביר לזה? כן, הוא אמר, אבל איך? אוקיי. אבל איך להגיע לבחינת שפע אלוהי הנעל, זאת אומרת, אבל להגיע לבחינת שפע אלוהי הנעל, אי אפשר לבוא לזה, אין אפשרות להגיע לזה, אלא, אין אפשרות. אלא שיקדש פיו, חותמו ועיניו ואוזניו. אתה צריך לקדש את הפה, את האף, את העיניים ואת האוזניים, והם הן מהירים לו שפע אלוהי הנעל. מה צריך לעשות? היינו, שישמור את עצמו ולהוציא שקע מפיו, ויהיה לו יראת שמיים שהוא בחינת חותם. ויהיה לו אמונת חכמים. מה זה שיהיה לו יראת שמיים? לא, דנמך מה כתוב, חכה, ככל מה כתוב. ויהיה לו אמונת חכמים, שזה נקרא אוזניים, ויעצום עיניו מראות ברע, כי הם עוררים שפע אלוהי הנעל. הוא אומר, ואם יהיה לך את כל אלה, אז יהיה לך שפע אלוהי, ואז זה יקרה מעצמו, ואז פתרנו את כל שאר הבעיות. אז כתוב מה לעשות, נכון? כן, אבל אני לא מבין מה אומר. אתה צריך אמונה חכמים. סתם, בוא נהיה פרקטית, תקשיב. מה שצריך לעשות פרקטית, לא להסתפק בלרשום מהדברים. תקשיב. אתה צריך לא להסתפק בלרשום מהדברים. אם אתה רוצה, אתה לא חייב. אם אתה רוצה, אתה צריך לרשום, אתה צריך לקחת את כל הדברים שאתה בטוח בהם, לשאול מי אמר שזה נכון. כן. התהליך הזה, אם תעשה אותו עד הסוף, בהנחה שאנחנו מדברים על הקצה, אם תעשה אותו עד הסוף, הוא יביא אותך למצב שאתה תגיע למשהו שאתה תהיה בטוח בו יותר ממה שאתה בטוח שאתה קיים. בסדר? אוקיי. כשאתה תהיה בטוח בו, אז במילה אתה אף לא תוכל לשכוח אותו. כמו שאתה לא שוכח שאתה קיים, אתה גם לא תשכח אותו. תקשיב, כשאתה אומר למישהו, הנה קיר, נכון? כן. מה אמרת לו? בתוך הנה קיר אמרת לו עוד משהו, אמרת לו, אני רואה פה קיר, או אני חושב שיש פה קיר, נכון? נכון. כאילו לא משנה מה אתה אומר, אתה גם אומר, אני משהו, נכון? נכון. למה? כי בלי הידיעה של האני, אין אפשרות לידיעה חיצונית יותר. נכון. זאת אומרת, כל הידיעות שאתה יודע, הן מפרספקטיבה של האני, נכון? כן. יפה. אתה צריך שכל הדעות שאתה יודע, שימו בפרספקטיבה שלה אין הבדל. מהפרספקטיבה של מחוץ לשכל, מה זה אומר? שגם כשאתה יודע, אני רוצה לעבוד, אני רוצה להרוויח, אני רוצה שיעבור אותי, אני רוצה זה. איך אני יודע? שזה יהיה מתוך הפרספקטיבה שלה אין הבדל, של אני לא יודע וכו' וכו'. איך אני יודע? איך אתה מגיע לזה? לא, כאילו, שאני אומר, אני יודע X, Y, Z, פשוט לעצמי איך אני יודע את זה. אני מתאים ספק בידיעה. אני מכזור, יש בנם שקם הבוקר ואומר, אני יודע שאני רוצה להצליח בחיים. ואז הוא אומר, אני יודע שאני רוצה להצליח בחיים, אז פתאום המוח שלו אומר לו, ואולי לא תצליח בחיים, אז הוא אומר, רגע, עכשיו איך אני נזכר שזה לא משנה, או איך אני נזכר שאני לא בטוח. יש בנם אחר, הוא קם הבוקר ואומר, אני קודם כל לא יודע כלום. או הוא זוכר שהוא לא יודע כלום, או הוא לא מבין כלום, או הוא לא רוצה כלום, או לא יודע מה. תתחיל באיזה כלום כלשהו, ומתוך הכלום כלשהו הוא אומר, אוקיי, ועכשיו אני בוחר להאמין לעצמי, לחשוב שאני רוצה. וכשאתה מדבר עם לקוח, אתה בראש שלך ממש חווה את עצמך, שאתה באמצע משחק, ואתה חווה את זה כמו שאתה משחק שש בש, ואתה זוכר שאתה באמצע משחק, אתה כאילו זוכר שאתה באמצע משחק על הכל. ואז הרבה יותר קל לך, ואז אתה כאילו יותר במוד של אני חולם בהקיץ, לא במוד של רגע, רגע. אתה אומר, סוג של לשחק את זה במשחק החיים, לזכור לעשות איזשהו תרגול מסוים, לקחת איזה נושא מסוים, להיכנס אליו עם ההטלת ספק, ותוך כדי זה שאתה משחק משחק, אז תראה איך זה בחיים, ואולי אחרי זה יהפוך לשלבת. באופן יחסי, בוא נסכם, באופן יחסי, ככל שהידיעה שאתה רוצה שתהיה דומיננטית אצלך, ככל שהיא יותר מחויבת, ככה באופן יחסי יותר יהיה לך קל לשלוף אותה. השאלה אם אני אשלוף את זה או שזה יהיה שפע אלוהי, מבחינת שפע אלוהי. אם היא תהיה מחויבת באופן מוחלט, היא תהיה שפע אלוהי. אם היא לא באופן מוחלט, אז אתה צריך לשלוף אותה. זאת אומרת שבאופן יחסי אתה אומר... אם אתה רוצה לזכור לעשות משהו בבוקר, אם אתה רוצה לזכור לעשות משהו בבוקר, מה אתה עושה? אתה עושה לך סימן, אתה אומר איפה אני נמצא בבוקר, נזים שם משהו שאני אזכור, נכון? אם יש לך שלושה דברים ואתה רוצה לזכור להשתמש באחד מהם, אתה פשוט מה שאתה רוצה, אתה שם אותו יותר בולט. אתה אומר, אני רוצה שהידיעה של להטיל ספק תהיה יותר בולטת, נכון? נכון. אז תעצים אותה. כמה אחוז במשך היום אתה מטיל ספק וכמה אחוז לא? 3% מהיום אני מטיל ספק במשך היום.
אוקיי, אז לכן, אז אתה אומר, אני רוצה רק כשיש לי בעיה להיזכר. נכון. אתה צריך לפחות 51% ביום להטיל ספק. עכשיו, אתה יכול לשחק עם המינימום כמה שאתה רוצה, אבל רוב הסיכויים, שאם אתה 51% ביום תטיל ספק, רוב הסיכויים שאם יהיה לך חלום בלעוד, אתה בוא, אתה כבר מטיל ספק, זה בא לך כזה אוטומטית. אוקיי. אם זה יהיה חלום בלעוד מאוד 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 קשה, מה שאתה צריך לעשות זה להטיל ספק עוד יותר, 90%. דבר אחד, מה שאמרת, אני מסכים, לשחק את המשחק. כאילו, לדמיין את זה, וממש... אם אתה עובדתית, אתה באמת חווה שזה רק משחק? לא, כאילו, אם אני רוצה לתרגל את זה, אני רוצה שזה יקרה באונליין. אני אומר, במצב שאני זקוק לזה, אז אני ראיתי מהניסיון שלי, שאם אני משחק את זה, לא במצב שאני משחק את זה, המצבים יותר פחות קיצוניים, ואני מתרגל את זה, אז באמת באיזשהו רמה מסוימת, אז שקורה משהו רציני, אז אתה לא ספק עולם מאליה, אבל... קח את החיים. אתה באמת חושב שזה רק משחק מה שקורה פה? אתה באמת יכול לקחת את כל הרצונות שלך, ובאמת לקחת את כל הרצונות, ובאמת לראות שזה לא משנה בכלל? או שאתה אפילו לא בטוח שאתה רוצה אותם? זה לא מיטה שאלה. יש לך רצונות, נכון? כן. אלה טובים, אלה רעים. אם יהיה זה יהיה טוב, אם יהיה זה יהיה רע, כן, נכון? כן. אתה באמת חווה שזה לא משנה? אתה באמת חווה, וואלה, כל החיים האלה זה רק משחק? לא. יפה, אם תחווה את זה, אז בזמן אמת תלך הרבה...